טוב, נגמרו המשחקים, הגענו לדבר האמיתי, רציתם ואדי רם, קיבלנו ואדי רם, ויש כאן באמת דיונות מדהימות כפי שסיפרו לנו ותכף נראה, אבל המחיר זה שחייבים להוריד אוויר מהצמיגים. כמה שמורידים יותר, ככה נוכל את הדיונות יותר בקלות. לא נוריד, נפחד, נשקע. המפגש הראשון שלנו הוא עם ימות מלח מיובשות. תפקידן, להפחית את כמויות האדרנלין הצמודות לרגל כל ג'יפאי שמכבד את דוושת הגז שלו. הימות האלה ממלאות את תפקידן מצוין. מהר מאוד הן הופכות למגרש מרוצים מאולתר, שלא לומר מגרש שעשועים, לילדים שלא מוכנים להתבגר. זה גן עדן לג'יפים, שאלוהים חשב על ירדן, חוץ מבני ישראל וחוץ מהנבטים וחוץ מעוד כמה אנשים שעברו כאן הוא חשב על ג'יפאים. זה גן עדן לג'יפים. זה בדיוק כמו כל החופי הרפתקאות שדמיינו שהיינו ילדים. אולי ליאונרדו מחכה לי בחוף. רוב האיים האלה נחשבים לשמורות טבע. על חלקם אפשר לטפס, ליד חלקם אפשר לצלול, או סתם ליהנות. אחרי שירדנו מהסירה, הבנתי שגם בלי ליאונרדו דיקפריו, כל הפנטזיות שלי מתממשות ממש לנגד עיניי. שקט, שלווה, חול קטיפתי רך שמלטף את כפות הרגליים, ולגונה עם מי טורקיז שג'ונגל ירוק וסבוך מקיף אותה מכל עבר. הבטחנו אקשן, אז אקשן עד הסוף. בקרבי זה כולל גם אופנועים כבדים. 300 בת והצעצוע הזה שלכם לכל היום. Move yourself. You always live your life, never thinking of the future. ככה צריך לגמור את היום בקרבי. You are the move you make. Take your chances, win or lose. Shake, shake yourself. Your every move you make. So the story goes. נו טוב, כמובן שמצאנו גם קצת אקשן ובירה קרה לסגור איתם את הלילה. המזחלת הצרה שלי דהרה בליבו של היער הקפוא, מתפתלת בתוכו כמו נחש עצבני. הייתי צריכה להשתלט על כל האדרנלין שהשתולל בתוכי, כדי להתחיל וליהנות גם מהפסטורליה שעטפה אותי. ואז, לכמה דקות הרשיתי לעצמי להרגיש כמו לארה, בדרך לפגישה המיוחלת עם דוקטור ז'יוואגו. קצת קשה להאמין, עד לפני כמה עשרות שנים זה באמת היה אמצעי התחבורה באזורים האלה של העולם. רוברט פירי עשה את דרכו לקוטב הצפוני עם מזחלות כלבים. פשוט צריך לשפשף עיניים טוב טוב ולהאמין לאיפה שאנחנו נמצאים, זה לא הגיוני הנוף הזה. אבל קר! אנחנו בגיל 16 היינו יוצאים לשכונה על טוסטוסים, והם יוצאים כאן עם אופנועי שלג, מה רע? מה יש, רק לג'יימס בונד מותח? אז זהו, שמפלצת המתכת הגדולה הזכירה לי יותר את הטיטניק, ולא היה מנוס מהמחשבות הרומנטיות ששבו והציפו אותי, ככל שהתקדמנו למעמקיו של הים הקפוא. שוברות הקרח הן האמצעי היחיד שאיתו ניתן לשוט במפרץ בוטני, המחבר את לפלנד לאוקיינוס האטלנטי. לובן אינסופי, ממכר ומרגיע, הקיף אותנו מכל עבר, ומבחינתי זו הייתה תמונת הפרידה המושלמת מלפלנד. זה לא מדרגות, זה פינים.
טוב, אין ברירה, גם לנו מגיע לנוח. 357 מדרגות מאחורינו. למישהו יש מחשבון? סבדיקה. סבדיקה. ใครเป็นคนเปิดกิ๊บ 1227, 1228, 1229. קפונקה. 1237 מדרגות עזרו לי להתקרב לאלוהים, ובעיקר לעצמי. רק אחרי שעמדתי למרגלותיו של פסל הבודה השוכן במרומי ההר, הצלחתי להבין מדוע הנזירים מתעקשים לטפס למקום הזה מדי יום כדי לעשות מדיטציה ולמצוא את השלווה האולטימטיבית. אין מקום מושלם בת תם סוואה, מנזר מערת הנמר, לסיים בו את הביקור בקרבי. 1237 מדרגות שכל אחת מהן, כפי שאתם רואים, הייתה שווה את הנוף המדהים הזה, שבעצם ממצא את כל הסיפור של קרבי.